מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מעל גבעה אחת רמה מרחק מה מן הים הגדול. פתחנו את הערב עם אריק דודוב ותומר מזמר. ועל הבמה יושבים החברים, כבר מחכים לכם מאתמול כבר פה. אריה מוסקונה, זיטו, לוי יצחק, עורך דין אלוני, נחמיה דגן, הפרופסור, בלי כפיים הוא לא יתחיל, הפרופסור, יהודה דנון, יהודה דנון, אלברט כהן, Thank you.
אלכסנסקי. יוסף אב אלפוף. יוסי אלפוף. היי דברי, דרוגרי. אוקיי, אלכס, בולגריה, שהיא בעצם העדה הכי לא הומוגנית. זו עדה הטרוגנית. הטרוגנית אומר, יש מכל מיני כיוונים ומכל מיני עניינים. יש בולגרים אשכנזים, ויש בולגרים ספרדים, ויש בולגרים שבאו מפה, ויש בולגרים שבאו משם, וכולם קוראים לעצמם בולגרים. אנחנו כולנו ישראלים, וכל אחד קורא לעצמו משהו אחר. ומה משותף לכל האנשים שיושבים פה על הבמה, כולל המוזיקאים? מה? אין אף אישה. יפה. זה יגיע בסוף. בולגריה רק גברים. איך נולדו הבולגרים? יש גבול. מוסקונה, אתה הרי לא נולדת בכלל בבולגריה, לא? אני נולדתי בבולגריה, אני הגעתי ארצה בגיל שנה. דבד בולגרי נדיני רק ליצטוקה. מה זה אומר? תשעה בולגרים עיראקי אחד. ספר לי רגע אחד, אבא שלך הגיע באיזה שנה? 49, הגענו, אני גם הגעתי עם אבי, אתה יודע. אני הגעתי יחד עם אבא שלך, אתה רואה? באמת? כן, אני הגעתי יחד עם אבא שלך ואני הייתי בסך הכל. טוב, מאיפה אתה הגעת, מאיפה אנחנו הגענו? נו, באיזה. עכשיו, מי לקח את מי, אבא אותך או אתה אותו? מי היה הציוני? הציון, אני לא יודע, אני חושב שהם ברחו יותר מהקומוניסטים. זה הדבר היותר נכון להגיד. הבולגרים שם, אוז'ס, אמרו, וברחו, הגיעו ארצה. וכשהוא הגיע לפה, זה היה בשבילו פוסטיניה. איך נשמעת הבולגרית של אבא שלך? תן לנו דוגמה של ישראל. אבא שלי ידע לדבר את כל השפות חוץ מבולגרית. הוא באמת, הוא דיבר טורקית, רומנית, רוסית. יידיש, גרמנית, רק לא בולגרית, והוא בגלל זה יכל להסתדר בארץ. אבל עברית, הוא היה אומר, פוסטי זיק, נפלילית של הנישטו. לא דומה לכלום. למייז הנישטו. לכלום לא דומה. ואז שנולדו הנכדות, הוא אומר, גלייסי כיפה, שנראות שהוא תך עברית. ואז הוא היה בא, בואי סבא, ייקח לך על הכנפיים, במקום על הכתפיים. היום הייתי בבי חולים, עשיתי קגב, הכל בסדר. מה עשית? והוא ניסה וניסה בכל מאודו לדבר בולגרית, זאת אומרת עברית, ואף פעם לא הצליח. הוא ידע משפט אחד בבית ספר, לימדו אותו, כלף יש תחת השולחן, אבל עם זה לא היה לו מה לעשות. והדברים הכי מצחיקים שקרו לי זה היה עם אבא שלי, עם השגיאות שלו, שהוא כל כך ניסה לדבר ובלבל את האותיות עם העברות. ואני לא אשכח שיום אחד השכן ממול מר סלמון העיראקי נפטר, ואבא שלי אמר לי, שוצ'ו, כבוד הקאז' הנשת דגר, מה אני יכול להגיד משהו יפה בעברית? אז אמרתי, אבא, תיכנס, תגיד, מי ייתן שלא תדעו צער יותר, ומי ייתן שניפגש רק בשמחות. תוואי גוליאם הרבו, אתה אומר לב. העבודה גדולה. זה הרבה עבודה. כבוד תווה, מי ייתן? מי ייתן? מי ייתן? כבוד הוא הלוואי, הלוואי. סיגה, הלוואי. זה מי ייתן, מי ייתן? הוא ניסה, הוא אמר, בסוף אני אגיד, הלוואי, הלוואי זה בסדר. דפק בדלת, פתחה גברת סלמון את הדלת, הוא נכנס עם הפרצוף הכי עצוב ברפרטואר שלו, הזיל דמעה, לחצת את היד ואמר, מי ייתן שניפגש רק על הסמיכות? מה זאת החוויה הבולגרית הזאת, אלכס? מה מאחד את הבולגרים כל כך ביחד? קודם כל, אני מסתכל עליכם ממרומי הכיסא שלי, יותר גבוה משום מה יוסף. לא, כי הם טורקים. לא. כולנו סבלנו מהטורקים, מעניין איך שזה עכשיו חוזר, אבל יש משהו מאוד... היינו כפופים אליהם בגלל זה. היינו כפופים. בטח גנרל בולגרי,
גנרל בולגרי יש לו חזה מלא מדליות, הפסיד בקרב הזה, ברח מהקרב הזה, ניצל יחידי מהמלחמה פה, ושרד את המלחמה פה. הגיע אחרון, והוא עכשיו פילד מרשל. אבל מה משותף לכולם פה? אתם נורא דומים להורים שלכם. אני חושב שזה גם לחלק מהקהל. לפעמים נכנסים לבית מלון, ושם יש מראה, שמראה גם איך אתה נראה מאחורנית. נכון? אני נכנס פנימה, אבא! נורא דומה לאבא. זה קורה לנו, זה כנראה בכל העדות, אצל כל המבוגרים האלה שהגיעו להיום, יש פה דוקטורים, אתם תעידו. יש לנו כאן מכל התחומים. יצחק לוי, בדיוק כמו אבא שלו. אבא כהן, בוא נבין אחד... מה זה להיות בולגרי? תן לנו דוגמית. מה זה הדברים האלה של להיות בולגרי? להיות בולגרי זה נקרא שאנחנו לא מתאימים למדינה הזאת. אנחנו לא יודעים לשקר, אנחנו לא יודעים לגנוב, אנחנו לא יודעים לבלבל את המוח. אנחנו, כשיש חוב, הלב שלנו רועד. זה לא מתאים למדינה הזאת. עשינו טעות פה, אבל מה לעשות, נסבול עוד איזה 150 שנה. אבל אני זוכר כשאני הגעתי ארצה, הגעתי עם איזה חבר מאוד טוב, שפה האומנים שבינינו זוכרים אותו, קראו לו אבנר חזקיהו. בטח. זיכרונו לברכה. הוא בעצם היה אלברט חזקיהו, אבל אבנר, שנינו היינו אלברטים, חברים עוד מכיתה א', ולכן שינינו, אחד מאיתנו שינה, והגענו עם איזה אונייה קטסטרופלית שקראו לה מודיקה, אונייה איטלקית, שהייתה יכולה להכיל איזה 400 איש, היינו 1,400. וזה היה בחורף, בפברואר, עם גשם. והשנה? איזה 50, 50, לא זוכר משהו. אני אגיד לך, 1949. משהו כזה. אבל פברואר זה אני זוכר. וכשעברנו את הבוספורוס, אז צאתי השמש וככה. נו, כי כבר ישראל כבר הגיע, פלסטינה כבר הגיע, אז היה פלסטינה. ויצאנו, כן, יצאנו לסיפון, ככה קצת לנשום, והיה לנו איזה איש סוכנות שליווה את העלייה. כנראה שכל עלייה ליווה איזה איש סוכנות, ודיבר איתנו כמובן רוסית, מפני שאב בולגרי לא יודע עברית. אז הוא שאל אחד מהאנשים שם, אתה, אדוני, איך קוראים לך? אדון בג'רנו, מה היית עושה בבולגריה? היה לי חנות פלטובה, זאת אומרת, בדים, טקסטיל. ואתה, אני הייתי זבולקר, אני רופא שיניים, אני הייתי דוקטור. ורואה שניים כאלה על יד המעקה, בני 20, 20 ומשהו כזה, חיסקי ואני, ואתם הצעירים, מה אתם הייתם? ופה קרה קטסטרופה. חיסקי אמר, אנחנו ארטיסטים. הוא נפל בהיסטריה. לא, על דבר כזה אל תגידו בארץ. בארץ לא אומרים דבר כזה. ארטיסטי זה דבר. לא הבנו למה זה כל כך גרוע ומבייש להגיד ארטיסטים. אחר כך, כשמיד, כמובן שירדנו מאונייה והתגייסנו תכף ומיד, אבל בצבא הבנו שארטיסט זה נקרא איזה שמקר, איזה מישהו שמשקר, איזה מישהו... ארטיסט. זאת הייתה הקבלת הפנים הראשונה של מדינת ישראל. אלבר כהן. רגע, וזה מזכיר לי משהו. זה כבר מזכיר. שאחר כך, אחרי הרבה שנים, הייתי צריך לעשות איזה קונצרט של מיוזיקל, של מחזות זמר, בכל ישראל, ואיתי היה עוד איזה זמר גדול, לא יודע אם מישהו זוכר אותו, זמר נפלא, אנטון כהנוב. בבולגריה כהן זה לא הלך, זה היה כהנוב, כהנוב, לוייב וכך הלאה, והוא עשה אודישן בכל ישראל, הצליח מאוד מאוד מאוד, ואני הייתי על ידו, ופתאום שואלים אותו מה הביוגרפיה שלו, מה קורות חייו. הוא לא ידע עברית בכלל. אז הוא אומר, מה אני היית בבולגריה? או, בבולגריה, אני הייתי בבולגרית מקלה, זה חור.
אני הייתי בבולגריה בחור גדול. זה היה חור של גברת לידיאנה דימיטרובה. היה לה חור גדול, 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 ובפנים בתוך החור שלה היה רק גברים בתוך החור שלה. והיה חור כל כך טוב שעשינו איתו טורנה בינלאומי בפריז. אנטון כהן. זה אנטון כהן. זיטו, אתה עולה באותה שנה. כשאתה כבר יוצא מהאונייה, לאן אתה מגיע? אני מגיע לפרדס חנה, אבל לפני זה... אתה עדיין בחור, אה? אלכס, תצא מאחור. מה יש לך? לפני זה אני רוצה סיפור קטן על ניסים הזיקרי. אתם זוכרים אותו. איש יקר, יקר. איש יקר, שחקן גדול. יום אחד אני פוגש אותו ברחוב. אני פוגש אותו, והוא מספר לי שהוא הוזמן לאיזה ערב של בולגרים, והוא מתלבץ אם לספר סיפור כזה, ורוצה להתעץ איתי אם כדאי לו לספר. והוא מספר לי את הסיפור, שכשהוא היה ילד בן 7 או 8, האבא שלו לקח אותו לאיזו אספה גדולה, והיו קהל רב. בין הקהל היה גם תודור ז'יבקוב, שהוא היה ראש הממשלה של בולגריה. והוא דקלם שם. מה אתה אומר? אני אומר לו, אתה יכול לספר. הוא אומר, כן, אבל זה לא נכון. ברשותך. עכשיו, לוי יצחק, כבר רצית להגיד משפט? כן, רציתי בקשר למקצוע, שאלברט כל כך צודק, שאחרי הצבא, אבא שלי שאל, כפו יצחק של ברדיש, מה אתה רוצה להיות? אני אמרתי לו שחקן, הוא אומר, יופי, זה הובי, אבל המקצוע, מה אתה רוצה? אמרת לו, אבא שחקן, כבר התחיל להחמיץ פנים. כן, זה טוב, בשביל הובי. מה אתה רוצה להיות? רופא, מהנדס, הוא גם מציע לך מה, עורך דין? אמרת לו, אבא, אני רוצה להיות שחקן. הוא אומר לי, אתה רוצה שמחר בבוקר אני אקום מת? כבודי שסטניש, מימון על אחורתי לי שסטניש. שזה אומר, אתה תהיה הקוף של הקהל. אנשים. לוי יצחק. כן. קח מיקרופון. קרוב לפה. כן, ובכן... תן לו קצת מהימים של בולגריה שאתה מכיר. כן, קודם כל, שימו לב שהלמד שלי, אני מתרגל אותו כל יום לפני הרי. שחס וחלילה, מישהו לא יחשוב שאני מארץ אחרת. אבל אני לא שוכח את המילה הראשונה שלמדנו כשהגענו ארץ. הגענו לפרדס חנה, כמו שאתה אמרת. איזה שנה? 48. אנחנו היינו עם האונייה הראשונה, פן יורק הראשונה. גם אני. פן יורק, ב-48. אנחנו מגיעים לפרדס חנה, עובר שבוע ואומרים לנו ככה, יש עיר ריקה. והמילה הראשונה שלמדנו בעברית זה פלישה. כל אחד יכול להגיע ליפו, פלישה, מהמילה לפלוש. פלישה זה לא בבולגרית. פלישה זה בעברית צחה, אבל למדנו אותה כי אמרו לנו, אתם יכולים לפלוש ליפו. כל אחד מאיתנו נסע ליפו, אני עם אבא, אני הייתי ילד קטן אמנם, עם אבא. בכניסה ליפו נתנו לנו פתק בבולגרית שהיה כתוב רק חדר אחד. ואיך אמרו פה? הבולגרים לא בשביל הארץ הזו, אמרו לנו, חדר אחד. ואנחנו נוסעים ומנסים למצוא חדר פנוי. אבל בדרך אני רוצה להגיד לכם משהו. אנחנו ראינו שיש גם בתים יפים. אבל בכל הבתים היפים היו כבר פתקים, היו כבר כתוב. פילקנשטיין, לוינשטיין, אורנשטיין. לנו רק חדר אחד. הגענו לנמל יפו, בכיוון לנמל יפו. מצאנו חדר. 8x8x8, שתי קומות, חדר אחד בגובה של שמונה גובה, 8 רוחב, 8 אורך, שם התמקנו. עשית גרנו, קוטג'. כן, בדיוק, שם גרנו בהתחלה 4 אנשים, אחרי 3, אחותי התחתנה, בכל אופן גרנו בבית שבאמצע הבית היה, מה להגיד לכם, וסטיביול גדול מאוד. חצר. מי שזוכר את המילה הזו, ומתוך הוויסטיבול הזה היו יוצאים
חדרים, חדרים, חדרים. בראבו. ואני רוצה לספר לכם על זה עוד משהו. היות והיינו תמיד במין חצי קומונה כזו, כל הבולגרים בערבים היינו שרים ואוכלים ביחד, אבל כשהייתי חוזר עם בית ספר, תמיד הייתי רעב. ואז יום אחד אני חוזר, פותח אחד הארונות שם באותו ויסטיבול, רואה בורקס מוכנים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, מסתכל את השכנה, היא חיה עד היום. אמרתי, יופי, זה היה בשביל האורחים שלי. אז כך שזה היה יפו בהתחלה. ואני רוצה רק להגיד לכם שאני בעצם ממשפחה של סוחרים. ואני ככה שאלו אותי, תספר קצת על בולגריה, לא על ישראל. אז ככה, קודם כל, אני נזכר באבי, עליו השלום, שהיה סוחר, אבל סוחר מהזמנים הטובים ההם. היה הולך לקנות, הוא היה מלך, הוא היה הלב יצחק של הגרביים. מורטון הצ'ורפית, אם מישהו שמע את המילה הזו. שמעתם? מורטון הצ'ורפית, הים של הגרביים. זה היה החנות שלו. למה ים? אוקיינוס הגרביים. אז בכל אופן, היה, אני זוכר מהסיפורים שלו, שהוא היה הולך לקנות בבתי החרושת גרביים עם בלטון, עם מעיל ארוך מאוד, בלטון. כן, מעיל חורף ארוך מאוד, שהכיסים היו מפה עד למטה. וכל זה היה ממלא עם זה עם כסף מזומן. אני מדבר איתכם לפני מלחמת העולם השנייה, כשבולגריה עדיין לא הייתה המאפיה. הרי היום אומרים שלכל מדינה יש מאפיה, אבל למאפיה יש מדינה, זה בבולגריה. ובכן, הוא היה הולך, מגיע לקראת סוף החודש, כשידע שצריכים לשלם משכורות לעובדים, היה מראה את הכסף לבעלי הבית, ואז היו אומרים לו כמה עולה, או שהיה שואל כמה אתם רוצים בעד תריסר, דוזינה בזמנו, אז היה אומרים לו X, הוא אומר רבע X, איך זה? היה מראה את הכסף, אומרים תיקח. ובכן, ככה ניהלו פעם את בראבו לוי. את המסחר. מה שכן רציתי לספר לכם בתור לא בדיחה, אמת, ושתבינו מה זה בולגרי אמיתי, זה אבא שלי. וכולנו חונכנו על הבולגריות הזו. איך הוא אמר כאן? אין אף אישה אחת. אני לא אומר שאני מתנהג כך היום, אבל אני אספר לכם סיפור על אבא שלי, שתבינו מה זה בולגרי אמיתי. בוודאי שבולגרי לא מוריד זבל. זה בוודאי אתם יודעים את זה. בולגרי לא מוריד זבל. הכל הוא יכול לעשות, אבל זבל להוריד לו. לא, מה זה? אחרי כמה שנים. בטח לא. עזבנו את יפו ועברנו לגור לתל אביב וגרנו בקומה שלישית. ורצה הגורל, אם היא חלתה, עכשיו צריכים להוריד את הזבל. אני עומד על יד אבא שלי, הוא לא יגיד לבן שלו תוריד זבל, זה לא בולגרי, זה לא הולך. מה אני רואה, מה הוא עושה? הוא הולך למטבח, לוקח עיתונים, פורס על השולחן עיתונים, לוקח את הזבל, שופך בתוך העיתונים, עושה מזה חבילה, פקט, יפה, לוקח סרט, סוגר את הסרט עם פיונגה, מישהו זוכר את המילה פיונגה גם עושה. סוגר את זה יפה, לוקח את זה תחת בית השכי, יורד ככה במדרגות, הולך בחוץ, ככה היה לנו ככה מין חצר כזו, עובר על יד הפחי הזבל, מסתכל שמאל ימין, אף אחד לא רואה אותו, זורק את זה וממשיך עם... וכך הוא הציל את כבוד המשפחה. זה בולגרי אמיתי. בראבו ליצחק! בראבו! בראבו! מה, מוסיקה? הערב המרגש הזה, אני גם בולגרי, במשפחה של שישה חצוצרנים בולגרים, אבא, סבא, דוד, שני אחים ואני, שישה חצוצרנים, חמישה בולגרים. חייב לומר מילה אחת לאדם יקר שאני כל כך אוהב, שייסד את תרבות המוזיקה פה בארץ, האחד והיחידי, המנצח, המחנך שלנו, יצחק זיקו גרציאני. זיקו, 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 זיקו. Бабаси, моя дорога, не рыщешь на младос. Thank you.
הלב יצחק יושב ממתין בסבלנות אחד ממחברי ספר החוקים של העולם, עורך הדין משה אלוני. משה, האיש שיודע משה, מה אתה... נכון, מה לא נכון, מי צודק ומי לא צודק, מי טעה ומי עשה נכון. אתה מגיע לארץ הזאת ואתה מצטרף למקהלת צדיקוב. עם גרציאני, זה מחבר אותנו עכשיו לגרציאני. אני מגיע לארץ הזאת אחרי שלושה שיעורים בעברית בבולגריה, תוך החלטה שהשפה הזאת לא בשבילנו, כמו שהוא אמר, אבא. אנחנו... גם שם היה חור. אמרנו איך אנחנו נעשה, בלי או, בלי איך קוראים את זה. אף פעם לא נלמד את זה. ואז מישהו רצה ללמד אותי. עורך דין אלוני, רק בשביל העניין הפלילי, אני מציע לך להחליף יד, שלא יחשבו עליך פליליסט. כי לפי איך שאתה נראה עם היד ככה, בתוך המצלמה, יגידו, וואלה, זה לא עורך דין, זה... בקיצור, והוא אומר לי, תשמע, אתה יודע שיש פה עיתון ששמו אידיוט? אני אמרתי, מה זה אידיוט? כלומר, עיתון זה אידיוט, כך הבנתי, וידעתי שיש עיתונים בבולגרית, ניגשתי לקיוסק, אמרתי, יש לך אידיוט בבולגרית? אז זאת הייתה התחלה. אבל יחד עם זאת, העלייה הבולגרית הייתה שונה מאוד. היא באה לפה, ולמרות שלאנשים לא היה מה לאכול, ועבדו בלירה על הכבישים, הקימה שני חורים, שתי מקלות. אחד זה היה צדיקוב שעד היום הזה קיים, והשנייה הייתה גיאורגי דימיטרוף על שמו של המנהיג הבולגרי שנכפה על העם הבולגרי. ורופאים, עורכי דין, וכולם עבדו על הכבישים, ולא עשינו שביתות, והקמנו את מכבי יפו. ביום הראשון שלי בארץ לא לקחו אותי לכותל המערבי, לקחו אותי למשחק של מכבי יפו, ששם הרבי בשבת מכר כרטיסים, ואיש לא הזדעזע, ואיש לא התעלב, ואיש לא מת. אז זה היו הרשמים הראשונים במדינה הזאת, וברוך השם, היום העלייה הבולגרית עומדת על רופאיה ועורכי הדין שלה ומדעניה, והיא מתקדמת יפה, ויש לנו חוש הומור, אז מה רע? לא רע. משה אלוני. יש לי אליך שאלה קצרה, אולי אתה יכול לתת לי תשובה קצרה. איפה הפושעים הבולגרים? אין. כמעט ואין. כמעט. זה תרשה לי להוסיף עוד רק משפט אחד. לא, אני עכשיו... משפט של עוד, כולם ישמעו. אתם יודעים שבולגרי מת אך ורק בלילה? כי חבר לו על יום עבודה. יהודה דנון, פרופסור יהודה דנון. הסיפור הכי מטריד ששמעתי בחיי וראיתי סרט עליו, זה על האונייה אל סלוודור. האונייה אל סלוודור שלא נזכרת בהרבה מקומות בהיסטוריה של עם ישראל המתהווה פה. זו אונייה רעועה ומסכנה שבגלל עוד כמה לירות, עוד כמה דולרים שאפשר היה לקבל אז מקרן קיימת או ממישהו אחר בימים ההם, לא נתנו, כי היה סדר עדיפויות. והאל סלוודור הזאת יוצאת לדרך, וכמו שהיא מגיעה ללב ים, היא מתפרקת לחתיכות. והיא מתפרקת אל החוף. תן לנו את הסיפור הזה. סוף הסיפור הוא בגיוס שלי ב-67, מיד עם סיום לימודי רפואה. ב-5 ליוני פיזרו את קורס הקצינים, והגעתי לירושלים כתגבורת, ובאחד הלילות, בחיפוש בעיר העתיקה, בויה דולורוזה, הגעתי למנזר האחיות ציון, והוצאנו שם 150 לגיונרים, שהיו חבושים כאילו, ובדרכם למחנה השבועים שהיה בגבעת רם, אני רואה שאיזה נזירה עושה לי עיניים, ואני מחליף איתה מילה, והיא לא יודעת אנגלית, אני לא יודעת צרפתית, הגענו לספרדית, ואני אומר לה, האחות רג'ין, רג'ין קנטי, את מדברת לדינו, ואני מדבר איתך ספרדית. אז היא אומרת, כן, אני באתי מבולגריה, ובמלחמה התגייסתי למנזר. מאוחר יותר נודע לי שהיא הייתה אחד מ-350 הנוסעים באונייה סלוודור שנטרפה מיד אחרי הדרדנלים, הגיעה לחוף הטורקי ללא בגדים והצטרפה למנזר מאחר והתחנכה במנזר האחיות ציון.
האונייה הזאת אורגנה על ידי דוקטור קונפורטי, ששלח מספר אוניות מעפילים. הוא ביקש מאוד עזרה של המוסדות הציוניים, שלא ניתנה, נאמר לו שיותר חשוב לבנות את חניתה ולבנות יישובי חומה ומגדל, מאשר לשלוח אוניות מעפילים. האחות רג'ין קנטי נשארה כל החיים במנזר, היום היא בת 93 והיא חיה, אבל אני מתפלא שאתה מוותר לי על המעברה, היינו במעברה ביחד. לא, אבל אז... בוא נגמור את סיפור אל סלבדור, כי זה סיפור שחייב להיחרט פה בהיסטוריה של עם ישראל. האונייה סלבדור... כמה אנשים נהרגו באונייה הזאת? טבעו בים. קרוב ל-300 איש. קרוב ל-300 איש. העמותה של איחוד עולי בולגריה נקראת עמותת סלבדור. הבנק שעולי בולגריה הקימו, בנק קופת עלייה, מימן את עמותת סלבדור, נעשה על זה סרט. והגברת רג'ין, הנזירה, היא בעצם ניצולה מהאונייה הזאת. היא ניצולה מהאונייה סלבדור, היא איבדה שם את אמא שלה ואת אחיה הקטן, ורק היא ואביה הגיעו לחוף. והיא מגיעה לארץ הזאת ולא מתייחסים אליה כל כך יפה בקיבוץ. היא עוצבה, היא הגיעה לאיסטנבול, מאיסטנבול ברכבת היא הגיעה לארץ ישראל, שמו אותה בבית החלוצות, מה שהיום נקרא בית חנה בתל אביב, נתנו לה לחלוב פרות ולטפל בתרנגולות, כל היום היא בכתה, היא לא הבינה אף מילה, עד אשר הגיעה שליחה ממנזר האחיות ציון בעיר העתיקה בירושלים, והיא אמרה, את למדת אצלנו, בואי תהיי במנזר, תלמדי, וכך חברה גוררת עברה ממנזר החיות ציון בירושלים, הגיעה לאלכסנדריה, אחרי כן לטוניס. אבל היא נשארת יהודיה בסופו של דבר, היא אומרת שהיא יהודיה. היא שייכת לכת מיוחדת של אנשים שמתפללים בעברית, אבל מאמינים בישו, מאמינים בישו. כך שהיא רק לאחרונה, אחרי כל התלאות האלה, לאחרונה זאת אומרת לפני חודשיים, הוקרה בתור זכאית לפיצויים של ניצולי שואה. מאחר ועד 67 היא הייתה בעיר העתיקה. ב-67, כאשר צהל הגיע לעיר העתיקה ואז הכרתי אותה, היא קיבלה תעודת זהות של ערבי ממזרח ירושלים, ממספר של מזרח ירושלים. כך שכל השנים היא לא הוקרה כניצולת שואה. כל השנים היא לא הוקרה כניצולת שואה, וממש לפני 3 חודשים היא קיבלה לראשונה אישור שהיא ניצולת שואה. אתם מבינים את הסיפור המדהים הזה שבאיזשהו מקום מסמן את הקשיים שעברו על אנשים. אונייה שלא נרשמת בעצם באופן מסודר בהיסטוריה של ישראל, והגברת הזאת שבעצם הופכת להיות מצד אחד יהודייה, היא ממשיכה להיות יהודייה, נזירה, אחר כך ערבייה ממזרח ירושלים, ובסוף היא יהודייה ניצולת שואה. תספרו לי סיפור על עם אחר, לא יהיה כזה כנראה. יהודה דנון, תודה רבה. תרשה לי רק יוסי, זה פשוט אפרופו שהוא סיפר על המנזר, בדיוק עכשיו, לא לפני איזה חודש הייתי בבולגריה וקראתי בעיתון סיפור על מנזר, שבו הגיעו, יש כמה מנזרים בבולגריה, מנסטירים, ששם הגיעו שני גמדים, והם שואלים שם את הנזירות, תגידו, אתם מכירים איזו נזירה גמדה? אז הם אומרים, לא, אין פה נזירה גמדה. רגע, באף אחד מכם לא גמדה מכל הנזירות? לא, אין. שהם שואלים את את אם המנזר, לא, היא אומרת, לא הכרתי אף פעם גמדה מנזירה. אולי יש פה איזה מנזרים בסביבה, אומר, כן, יש פה כמה מנזרים, ויש שם גמדה נזירה, אומר, לא קיים דבר כזה, אין נזירה שהיא גמדה. אז החבר שלו אומר לו, אתה רואה, אמרתי לך שאתה התעסקת עם פינגווין. זה לא סיפור בולגרי. ברשותך, יוסי, משפט. ריחפתם על מכבי יפו, הם מדברים על חול, אבל מכבי יפו זה אבן
דרך זה משהו מאוד מאוד רציני אצל הבולגרים ביפו. ואני זוכר שבתור ילד, יש לי פה איזה בן דוד, איזשהו מקום, היה לנו אחד פרנג'י, קראו אותו. הוא היה דייג שאני הייתי מעריץ אותו, גם קניתי ממנו חכה. אבל כל שבת הוא היה הולך למשחק. ולאשתו לא יכלה יותר לסבול את זה. והוא עומד במרפסת ומראה לנו את החכות ומצחצח את הנעליים. איפה אתה הולך? הוא לא עונה לה. עוד פעם מכבי יפו? הוא לא עונה לה. איזה אומרזלני וצ'וט מכבי יפו? הוא לא עונה לה. מה אני אגיד לך? הוא לא עונה לה. הלוואי שהפסידו מכבי יפו. עירים ועמל, שלא תגידי ככה עוד פעם. שלא תגידי ככה עוד פעם. בשבילו זה היה הדבר הכי גרוע שאפשר לקלל, להגיד, הלוואי שיפסידו מכבי יפו. אז מכבי יפו, זה היה דבר מאוד מאוד גדול. זה הבית כנסת הכי גדול שהיה בשבת עד היום. אכן. נכון. הנה, נחמיה, אני לוקח אותך עכשיו לעלייה של ההורים שלך. אנחנו עושים רוורס בהיסטוריה, 1935. אבא שלך עולה לארץ. גם אבא וגם אמא. אבל לפני זה רציתי להגיד... הם היו כבר נשואים שם? לא, מה פתאום. רציתי להגיד שבשנה הבאה תעשה פה ערב של שירים בולגרים, וכל מי שיודע לנגן, הייתי יודע, הייתם מביא את האקורדיון. תאמין לי, עם קהל כזה. חברים, בשנה הבאה, בדיוק באותו זמן, אתם מוזמנים לראות את נחמיה מנגן על האקורדיון. לא, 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 ערב גם... שירים בולגרים. שירים בולגרים. בבקשה. קח אותם לאמא ואבא, 1935. 1935, אמא בשומר הצעיר, מתכוננת לעלייה, ואבא בארגון הקוצר, מתכונן לעלייה, שניהם מיועדים להקים יישוב. ב-36, אמא עולה למסילות, הם מקימים את קיבוץ מסילות, והיא חיה במסילות, כבר סיפרתי את הסיפור הזה כאן, היא חיה בקיבוץ מסילות עם חבר שלה, והקיבוצים נותנים את השמירה לאלה שבונים את הכבישים. והוא אומר לה, החבר שלה, הוא אומר לה, עכשיו זה התור של הקיבוץ שלנו, וזה התור שלי, ויהרגו אותי שם. והוא כל כך באובססיה מהעניין הזה, שהם עוזבים את הקיבוץ, נוסעים לחיפה, מתחתנים בחיפה ביום שלישי, בשבת הם הולכים לגשר ראשמיה, בא ערבי אחד מקדימה, ערבי אחד מאחורה, יורים בו, הוא גוסס 4 ימים ומת. והיא חוזרת חזרה לבולגריה, לוורנה, לאבא שלה שהיה הרב של וורנה, ואחרי שנה עולה לכפר חיטים, פוגשת את אבא שלי, שעם 10 אנשים הקימו את כפר חיטים, המושב השיתופי הראשון, כולם בולגרים, והתחתנו, ונולדה ילדה ראשונה ומתה, ו... וזה בעצם הסיפור של ה-35-36. אבל אני רוצה לסגור שני מעגלים כאן. מעגל אחד, עם כל הרקע שלה, ב-1948 אנחנו רצים למקלט בכפר חיטים, ואימא שלי אומרת, אני מקווה שכשאתה תהיה בן 18 לא יצטרכו חיילים. לפני שנתיים הנכדה שלי השתחררה. עכשיו יש לי עוד נכדה אחת בחיל האוויר מהמשפחה. אז זה דבר אחד. ודבר שני, על הבולגרים שהם טובים. לפני איזה חצי שנה החלטנו לקנות ג'קוזי. דרך אגב, הנזירה שלו פגשה את הדודה של אשתי, שהייתה נזירה בסיום, באותו מנזר. שגם כן באה בסוף כשהיא מתה, תרמה 150,000 שקל לליבי. החלטנו לקנות ג'קוזי. אני לא רוצה להגיד שמות כאן, הלכנו לאיזה מקום, סיבנו אותנו מפה עד להודעה חדשה. אמרתי תודה רבה, תחזירו לי את הדפוזיט, הלכתי לאיזשהו מקום אחר, אמרו לי תג'אר, בא בעל הבית, אמר מילה, הגיע עם העניין, ובא אלינו הביתה ואומר, מאיפה אתה? אני אומר לו, מכפר חיטים. הוא אומר לי, אבא שלי היה... תן לו, הוא מדברת. אני לא מדבר כשמדברים. בדיוק, הוא מדברת. אבא שלי, הוא אומר, היה בבנק עלייה נדמה לי, ועזר לכפר חיטים ב-1936, ואני מחפש חומר על כפר חיטים. אשתי שיושבת פה, פתחה איזה מסמך ששלחו לנו עם מאות תמונות, המכתב מאבא שלו שעזר לכפר חיטים, כי הבולגרים כולם הכירו אחד את השני ב-37. אז זה כפר חיטים, מסילות, ואני, שנולדתי כאן בארץ. נחמיה דגן.
מספרים סיפורים עם יוסי אלפי ושרים גם שירים וזה נחמד מספרים סיפורים עם יוסי אלפי עם סיפור טוב אתה לא לבד מספרים סיפורים עם יוסי אלפי בוא תשמע עוד סיפור יהיה נחמד